איזה קטע. אז אני מסביר לך. היה להם גם פעם איך להיות מאושר בשביל השיעורים. עכשיו צריך להצליח בשביל השיעורים. היה משהו. כן, כן, היה להם עוד סבב כזה. הייתה איזו מסקנה, לא יודע, מישהו הביא יחתה וכאלו. מישהו? שהוא אמר ש... צריך לעשות מה שטובים בו, ולא מה שאתה אוהב או רוצה לעשות מתוך אהבה. אוקיי. אם אתה תעשה את הדבר שאתה טוב בו באמת, אתה תצליח. הבנתי מה הוא אמר. אני יכול להסביר את זה. תסביר את זה? שאלו אותו איך להצליח, אז הוא אמר, אתה רוצה להיות איש מוצלח, כך נייר. בדרך כלל שבן אדם הולך לבחור קריירה, אומרים לו תבחור, תכתוב מה אתה אוהב ומה אתה יודע. בסוף תמצא את האיזון. הוא אומר, זרוק לפח את הנוסחה הזאת, תבדוק מה אתה יודע, את מה שאתה הכי טוב, את זה תעשה. הוא אפילו אומר, אם אני נזכר, תכתוב את כל הדברים שאתה לא טוב בהם, ואותם אל תעשה. שנייה. שאלו אותו איך אני יכול להיות אדם מצליח. הוא אומר, תבדוק מה היכולת הכי חזקה שלך, ותשתמש בה. תבדוק מה אתה הכי טוב. אתה הכי טוב ב-X, תעשה את ה-X הזה. עכשיו, מה זה, מה לרעיון שעומד מאחורה? שאם תעשה את אותו E, את אותו דבר שאתה הכי טוב בו, זה מקטין את הסיכוי שלך להצליח. אבל זה הכל תלוי מה אתה מגדיר הצלחה. אם הצלחה אתה מגדיר הישגיות, ביחס למטרה מוגדרת, אז נכון, תגדיר את המטרה שהכי קל לך לעשות, והנה נחשבת למוצלח. או תגדיר מטרה, שזה בעצם מה שהוא אמר, תגדיר את המטרה שהכי קל לך לעשות, זה בעצם מה שהוא אמר, תבדוק מה הכי טוב, עכשיו רגע, אבל אם אתה מגדיר הצלחה כאושר פנימי, סיפוק, ריגוש, זה לא קשור לזה. אבל יש שם דוגמה שאחרי שתצליח במה שאתה טוב בו, תוכל כתחביב לעשות את הדברים שאתה מבין. אתה לא תאמין, אני מבין את זה. גם את זה אני מבין. הוא אמר עוד דבר. הוא אמר עוד דבר. תיקח את היתרון היחסי שלך, ובוא תחפה על החסרונות היחסיים שלך. זאת אומרת, תיקח את הדבר שהכי קל לך להשיג אותו, כאילו תבדוק, זאת אומרת, תשתמש בו כמינוף, כדי להשיג מספיק משאבים, לנוח ולעשות את מה שאתה אוהב לעשות. גם בזה יש היגיון. נכון, יש בזה היגיון אפילו. אוקיי, רגע, בוא נדבר, אוקיי, כן, על זה. תחושת ההצלחה, לדעתי, חלק מלפחות לבית מסוים ממנה, זה שאתה מרגיש התנגדות, שיש לך קושי, אם אתה לא תרגיש קושי, איך תרגיש שאתה מצליח? אם אתה טוב בזה, זה כמו לשחק במשחק שאתה בטוח. אתה לא מבין שהשאלה היא מה אתה מגדיר הצלחה? בסדר, זה חלק מזה. לא, אתה כבר עונה, אבל קודם כל תגדיר מהי הצלחה. ביחס להגדרה מהי הצלחה, עכשיו נבדוק האם זה הצלחה או לא הצלחה. תמיד אני אומר מה זה הצלחה. אבל האם ניתן להגיד באמת מה זה הצלחה? שאלה אחרת. הצלחה זה להשיג את מה שאתה רוצה, זה הצלחה. לא, כל אחד יגדיר מה שהוא רוצה לצלחה. אתה תסתכל, אבל יש פה בעיה אחרת. יש פה בעיה אחרת. מה הבעיה? שהוא אמר, תבדוק מה אתה הכי טוב בו ותעשה אותו. אוקיי, אבל זה עדיין לא ערובה להצלחה גם ביחס למטרה עצמה. כי אם באופן יחסי למתחרים שלך יש יכולות יותר ממך, ואין שום דבר שאתה יותר טוב בו מאחרים, אז לא תהיה לך את האופציה להשיג את החופש בשביל שאר הדברים. מבחינה הסתדרותית, עדיף להתחיל מדבר שאתה... אני לא מסכים איתך. מרגיש שאתה חזק בו. אני לא מסכים איתך. למה לא? תסביר לך למה לא. כי אם אתה לדוגמה, תראה, השאלה מה הכי חשוב לך? אם הכי חשוב לך, נגיד, להיחשב מבחינה חברתית מצליח, אז נכון. אבל אם חשוב לך, נגיד, לדוגמה, להשיג מספיק כסף כדי לא לעבוד, נניח שזה מה שחשוב לך, אז זה לא נכון שבכך תעשה את הדבר הזה שאתה הכי טוב בו, כי לא בטוח שהוא יצליח, כי לא בטוח שתצליח בו בכלל. רגע, אז עכשיו תגיד, אז מה האלטרנטיבה? האלטרנטיבה היא שאולי תנסה להשיג את תחושת החופש בלי הכסף. כי אם אתה תחכה לכסף, הוא לא הגיע. אוקיי, אתה הולך לרמה עוד יותר גבוהה ממנו. אני אומר, תבדוק מה אתה רוצה בסוף. הוא אומר, הרמה נקרא זה ממוצע, ויכול שבממוצע זה נכון משהו אמר. אבל אתה מביא... בפשיטות, תבדוק מה היתרון היחסי שלך. בכל עסק, אתה רוצה להצליח, תבדוק מה היתרון היחסי שלך, ותשתמש בו, תתמקד שם. נכון, ומה החיסרון של זה? שאז אתה גם הופך את עצמך לנכה, כי אתה לא מגלה את שאר היכולות שלך. יכול להיות שיש לך יכולת מודחקת לדוגמה, ואם אתה תלך רק על הקו חשיבה שלו, אתה אף פעם לא תדע שיש לך עוד יכולות. לדוגמה. אז
לא רק זה, גם אתה לא תבחן את זה. זה כמו להיכנס לקרב, או שאתה בטוח שאתה מפסיד שם, או שהוא אומר בעצם, תיכנס לקרב שאתה בטוח לנצח בו בעצם, זה מה שהוא אומר, מסוים מסוים. עכשיו, אתה לא נהנה מהניצחון גם.